וזה רק אפשרי מציאות, יכול להיות שאני אתפוס את המציאות אחרת. אז אני רוצה לשאול אותך בהמשך לשאלה הזאת. כן. החמאס עד עכשיו היה נראה לנו כשחור, ואתה אומר שהיה בתוכו פוטנציאל. הוא לא נראה כשחור, הוא ביטא את השחור שלו. הוא ביטש את השחור שלו. ואתה אומר שהיה בתוכו כל הזמן פוטנציאל. נכון. עכשיו, הרי אם מישהו בתוך החמאס היה חושב מחשבות לכיוון הסכם שלום, כן. אז הוא היה נהיה פתח, הוא לא היה נשאר חמאס. לא, אולי הוא רוצה ולא נעים לו מהחבר'ה. מה את יודעת? אתה אומר שיש לו אינטרסים נוספים. על פני המלחמה בישראל, זה מה שאתה אומר. נכון. מלכתחילה, נכון, כמעט שיש לו אינטרסים, אז מלכתחילה הוא לא רק שחור. זה מה שאני אמרתי. אז אני אומרת. נכון, אני מסכים איתך. אבל הוא בהתחלה במשל אמר, לא, שחור ואפור. אנחנו דיברנו שיחה חופשית כללית, ופתאום בא מישהו ואמר, זה כמו לערבב שחור עם אפור. זאת אומרת שהוא מגדיר את החמאס כשחור. כמוחלט. רק שחור. אז אם זה רק שחור, אז לא יכול להיות שיצא מזה לבן. זה הבעיה בהגבלה. אתה הבנת? כן. תסביר. יפה, אהבת? קטע הרמודיה של שני רשעים. וככה עובד המרמה בעולם. המרמה הפוליטית וכל המרמות. לוקחים תהליך אחד, מביאים לך משהו שנראה לך שתי טיפות מים דומה, אומרים לך, אתה רואה? כמו שאם תיקח אפור ושחור זה לא יצא לבן, ככה אם יצא שלום לא יצא שלום. אבל זה לא נכון, למרות שזה בדיוק נראה דומה, אבל זה לא אותו דבר, זה כמעט אותו דבר, זה לא אותו דבר, זה אולי הפוך אפילו. כאילו, אתה לוקח שני מספרים, 9999, שם לדור 999, זה נראה אותו דבר, אבל ליד אחד מהם כתוב מינוס. שבי? זה לא אותו דבר. כן, דבר. בקטע של הרשעים, צדיק אחד ושלושה רשעים. נכון. איך יכול שדווקא הצדיק ישפיע ולא הפוך? נכון. כי מה שעכשיו נתפס זה שברשע, גם ברשע יש בשורש אולי יש לו צדיקות. יש לו משל. למה אולי? למה אולי? אתה לא יודע שבשורש יש הכל? זה משהו מוחלט. אתה לא יודע שבשורש יש הכל? אתה לא יודע שבפוטנציאל יש שתי אפשרויות? בפוטנציאל? יכול להיות מישהו שיש לו פוטנציאל רק להיות רע? פוטנציאל? יש לו שתי אפשרויות. הוא רק מבטא רע, אבל לא יכול להיות שיש לו פוטנציאל רק לרע. נכון? תסביר את זה. בכל, אין דבר שהוא מוחלט. זאת אומרת, דבר שהוא מחויב. דבר שהוא מחויב, הוא סך הכל כל האפשרויות, אבל זה רק מה שנראה לכאורה. בכל שהוא, הוא רק אפשרות אחת. אפשרות אחת, מכלל אפשרויות שהן מתחת לפני השטח. שהן תמיד קיימות שם. כן. כי אם לא היו קיימות שם, לא בכלל, אם לא היו קיימות אפשרויות בעולם, לא היית, מרים, לא היית מוזג מים, היית אומר לו, לא, אין אפשרות, המים בבקבוק, זה קוסריקה, איך יהיה שינוי? לא, כי יש אפשרות שזה ישתנה. כי הבקבוק הזה יש אפשרות שלא יהיה בו מים, והקוס הזאת יש אפשרות שכן יהיה בו מים. אפשר להחליף את ה... נכון? אבל אין, אבל אני לא רואה, אבל הנה, זה כבר מי השנה עומד פה עם מים, וזה מי השנה עומד בלי מים. איך אתה אומר שאתה יכול לשנות? כי למרות שאתה רואה פה מים, ופה אתה רואה אין מים, אבל פה יש אפשרות שיהיה בלי, ופה יש אפשרות שיהיה עם. אז אולי, אולי האינטראקציה ביניהם תשנה את איך שזה נראה כלפי חוץ. ראינו? יש בעיה עם המחויב. עצם השינוי. עצם זה שאתה הוזזת את הרכיבים. זה כמו נגיד לדוגמה. שאתה לוקח נגיד כדורים שעומדים בצורה מסוימת, ואתה זורק כדור אחד פנימה. יכול להיות שפתאום יש לך, אתה יודע, נגיעה אחת לפה, נגיעה אחת לשם, שיהיה לך את כל הצורה. כן, מה אתה אומר? הייתי בעיה עם המחויב, כי כשאנחנו אומרים מחויב, אנחנו באים, אומרים אותו ממקום שהוא לא מחויב. ועל זה אין לי תשובה עכשיו. אוקיי. Okay. זה עובד יפה. כן, משהו על הנושא הזה, כי אני אחר כך רוצה להמשיך על מה שהתחלנו קודם, עם האנלוגיה. רציתי לעלות משהו, כן. לשאול, מה, אני מנסה להבין האם זה תהליך דומה במקום הצבעים, בתהליך של הכנת עוגיות, אוקיי? כן. קמח ומלח, ושמרים. וכשדיברנו בהפסקה, אמרנו, קמח בפני עצמו אתה לא יכול לאכול, גם במלח וגם בשמרים. יחד עם זה שאתה שם אותם... זה לא נכון. אם אתה שם קמח, מלח ושמרים, גם אותם אתה לא יכול לאכול. אתה יכול לאכול אותם בגלל שנעשו עשו אפייה. כי זה לא אותו קמח, זה לא אותו מלח וזה לא אותו שמרים. קמח הוא שינוי. כן, זה כבר לא אותו דבר. עוד משהו, נכון. שנייה. רגע, את הבנת? תתבונני, כי זה לא... כי אם תקחי סתם קמח, מים ושמרים ותערבבי אותם, את גם את זה את לא יכולה לאכול.
מה אתה רוצה להגיד? מה לאכול? אבל לא יודע. אין כך, אבל זה גם קודם יכולת לאכול. עוד משהו, עוד הטעיה. זה קשר לבחירות שמצפים, שביום הבחירות כבר יהיה טוב. ש? מצפים שביום הבחירות כבר יהיה טוב. אוקיי. אנחנו לא רואים שבחירות יהיה טוב. זה תהליכים. אוקיי, מה את רוצית? היה לי יותר קל להבין את כל הסיפור, אם אנחנו מדברים במושג של יש להם לחמאס, יש בעצם ראש תנועה שמייצג אותם. הוא מייצג אותם, הייצוג שלו עומד, להשמיד את... להשמיד. אוקיי. והם היו מסבירים את זה בצורה כזאת ש... ש... זה ראש התנועה שמייצג את ה... את ההשמדה, ובעצם לא מחויב שכלל העם יסכים איתו. כלל החמאס. ואז... ואז בעצם אני יכולה באמת להתבונן. לא, אבל החמאס כחמאס רוצה להשמיד אותך. שיש עוד כוחות נוספים בפנים. החמאס הזה מורכב. דרך אגב, זה גם היה נכון. אחת מהטענות שאמרו, אחת מהטענות שנאמרו, זה אולי עכשיו בבחירות, דווקא החמאס לא ייקח את השלטון. למה הוא לא ייקח את השלטון? כי העם שבחר בו ברצועת עזה כבר למד מהניסיון שלא כדאי לבחור בחמאס. זה יכול להיות שעכשיו... זה תהיה הזדמנות עבור הכוח הלבן שהיה מתחת לפני השטח להשתחרר מהחמאס. כי עד עכשיו, זאת אומרת שבתוך האדם יש כוח של אחדות שאין לו במה לאחז להתמרד נגד הנפרדות ששולטת בו. אבל אם תביא לו עוד קצת אחדות מבחוץ, למרות שהיא מעורבת טוב ורע, אולי זה תהיה הזדמנות עבורו להשתחרר מהנפרדות ששולטת בו. כי העם, כבר יש לו ניסיון מר מהחמאס. אז אולי עכשיו הבחירות החדשות, למרות ש-100% שם הצביע, למרות שבסוף החמאס לקח שם את הקופה, למרות שבבחירות שם, כולם הסכימו שהחמאס לקח את הקופה, שהם רבו על זה שם. זה היה ניצחון גורף? לא, זה היה ניצחון גורף? או שגם כבר אז התווכחו אם באמת לקח לא לקח. בכל מקרה, הרעיון הוא שאז היו ציפיות מסוימות, מה שהיא בעצם הוסיפה פה, אמרה העם, שנמצא ברצועת עזה, לא כולו חמאס. ואם יעשו בחירות חדשות, אז יכול להיות שהדברים ישתנו. יפה. לא, לא יודע, אבל רגע, סליחה שבקשה, אבל הרגע ענית לה שזה תהליכים. לא, אני לא עניתי לה, אני אמרתי לא, שיש תהליכים. כן. נו, אז חזרנו למאפה. גם במאפה צריך את התהליך. אני לא אמרתי נגד תהליך, רק אמרתי זה לא אותו רק, לא, אבל אם אתה תיקח לבן, אם אתה תיקח אפור ושחור, לא משנה איזה תהליך תהליך, איזה תהליך תעביר את אותו סך כל הכוחות, אלא אם כן תעייד אותם, לא יודע, אבל ליצור להם צבע חדש. אני מדברת האם החשיבה שרואה את האפייה הזאת הספציפית, לעומת התהליכים עם החמאס ופתח, היא אותה ראייה בנפרדות, במשל. בואי נאמר, גם לגבי צבעים, אם תיקח אפור ושחור ותעביר אותם תהליך של אין לי מושג איך קוראים לו, גם הם יכול לצאת לבן. בסדר? כל דבר אתה בסוף יכול להפוך ללבן. אתה יכול לקחת שחור מוחלט, להעביר אותו תהליך והוא יהיה לבן. כל דבר אתה יכול לעשות. בעיקרון, ברמה הפיזיקלית, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אוקיי. יש דוגמה אצלנו שאריק שרון עלה לשלטון, אז השמאלנים כאילו נבלו, ודווקא הוא עשה התנתקות, כאילו... היה הפוך ממה שהוא כאילו התאחד איתם? הפוך נהיה, כן. לא, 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 כן, כן, חשבו שיהיה יותר ימני. לא, חשבו שיהיה יותר ימני, ואז בסוף הוא... שתדין, היחד שיכולה להחזיר את סיני. כן, לא משנה, עכשיו, אוקיי, אז בואו נחזור עכשיו להתחלה. בסדר? להתחלה. אז יש לנו פה פתח עם חמאס שעושים שלום, ויש לנו את הנושא של את ה... בואו נדבר על זה, בואו נעשה את זה יותר פתוח. אוקיי? קודם כל בואו נדבר על האינטרסים. מה... למה אני אומר בוא נדבר על האינטרסים של החמאס ופתח לעשות שלום? כי אני אומר בוא נדבר על מה היה לפני. איזה דברים גרמו לחמאס לרצות להתאחד עם הפתח, או לרצות לנסות להתאחד עם הפתח, ולפתח לרצות להתאחד עם החמאס? איפה זה מקביל אצל האדם בתהליכים שקורים בו, שגורמים לכך שהוא מנסה לעשות שלום בין כוחות שונים בתוכו? נהיה להם חוסר, יש חוסר. יש איזה בעיה. בעיה זה חוסר של משהו מסוים. יש להם איזה, לא יודע, יכול להיות פתאום הם מרגישים שהם מנודים, לא יודע, יכול להיות אלף סיבות צערו ומעלה. בואו נהיה פרקטיים. מה היה האינטרס של החמאס? בואו נהיה פרקטיים. לפחות האינטרס הפורמלי, מה שאמרו בטלוויזיה, לא שבאמת כזה, אבל מה אמרו? היה טיעון שאומר שהאינטרס של החמאס היה שהם כבר אין להם את היציבות שהייתה להם בסוריה,
נגיד, והאינטרס של הפתח היה שהוא מפחד שהוא מאבד את המשמעות שלו, משהו כזה, כי הוא לא מגיע להסכם שלו בישראל. יפה. עכשיו, מה זה בעצם אומר? מה זה בעצם אומר? ששניהם מרגישים חלשים באיזשהו נקודה. שניהם מרגישים איזה חלשים באיזשהו נקודה. ולכן הם רוצים להתאחד בשביל להיות חזקים יותר. הם מהמרים, הם אומרים, אם נתאחד אולי נהיה חזקים יותר. עכשיו, מה זה אומר? בוא ניקח איפה בתוך... הפילוסופיה שלהם התעררה. לא הפילוסופיה. הפילוסופיה לא התעררה. לא. אולי התעררה. לא, לא, לא. אה, פרלות, כזה. שחמאס מייצג את הצד הפונדמנטליסטי, את הצד הדתי, אוקיי. רוחני. עכשיו, כל עוד בשטח יש מישהו שפועל ומעשי לקדם את הפונדמנטליזם הזה, אז מתאים לו. כי הוא מתאים לו לצאת בצד הרוחני של הפונדמנטליזם. בואו רק תחריף לנו את המילים, תגיד דתי וחילוני, אז עוד איפה נדבר. תגיד קיצוני ולא קיצוני. הוא מתאים לו הצד הקיצוני. כי מתאים לו לקדם מחורי הקלעים את הקטע הקיצוני. אוקיי. ולעתיד לבוא שיבוא היום באמת יחריבו את ישראל. אוקיי. אז ככל שהלהבה תהיה יותר גדולה, אז יהיה יותר משתלם. כרגע, הגב שלו, שזה סוריה, אין לו גב. והוא לא יכול לבטר... אין לו מישהו שמלב... אוקיי, ו... ועכשיו, הוא לא יכול לבטר... עד חבר, אין לו... עכשיו... הצד הרוחני, התורני של השיטה, נחלש. נחלש. אז צריך, אז חייבים לעשות מעשה. ומה זה אומר בנמשל? מה הוא אומר? הוא אומר, למה הוא מדבר על הצד של החמאס? מה האינטרס של החמאס להתאחד עם הפתח? כי אחד מהדברים שהכי הניעו את החמאס, לפחות מבחינה פורמלית, זה היה שיש איזה קונספט דתי. שבגללו הם לא מוכנים לסוף שלם ישראל, ומי שחיזק אותו זה היה הסורים. היה שם אנשי דת או מה שזה לא יהיה, למרות שזה היה דרך, אבל בוא נגיד נזרום על הכיוון הזה. הוא אומר, הם איבדו את החיזוק. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שהכוח הרע שבתוך האדם רוצה לעשות שלום עם הטוב, מהיבט כלשהו, כי... צריך להיות מעשים. צריך להראות, החמאס צריך להראות שהוא עושה משהו. אם הוא לא יכול לעשות, בגלל שיש לו איזה שגה... למה הוא צריך להיות עצור? למה הוא צריך להראות שהוא עושה משהו? הוא יכול לא לעשות. כי כשאתה עושה, אז אתה צודק. אז מה אם אין שינוי? אולי זה יהיה שינוי? לא, אבל יש שינוי. שני הדברים קויים. אז תמתין? לא, אולי עשייה, עשייה, עשייה. אם אתה תקוע, זה אומר שאתה חייב לבזבז כסף? יכול להיות שאתה צריך לחסוך עוד יותר. עשייה מוכיחה פה על מנהיגות. מנהיגות עושה. שנייה, שזה, שתסתכלו משהו מעניין. יכול להיות שכולם ידפקו מזה, יכול להיות שהחמאס ידפק מזה, הפתח, הכולם ידפקו מזה. קחו לדוגמה, בואו נדבר שנייה נגיד על הפתח. הפתח הרגיש כיפאון מדיני וזה, אז הוא אומר, אני עכשיו רוצה להתאחד עם החמאס. עכשיו תסתכלו משהו מעניין. אחד מהשיקולים שמדינת ישראל אמרה, אנחנו לא רוצים לעשות הסכם שלום עם הפתח,